חזרתם אלינו, מיד סקר המנדטים המסקרן שלנו, מיד מיד, אבל עוד קודם לא מספיק מדברים על הצביעות והמוסר הכפול בקשר למחאה הזאת, בעיקר על הפער, וכאן ליבת העניין, בין המציאות בשטח להנדסת התודעה והמציאות המקבילה בחלק מאולפני הטלוויזיה. אגב, כבר לא בטוח שאפשר לכנות את התקשורת הזאת, תקשורת המיינסטרים. הנה דוגמה טריה, המצור על שרה נתניהו במספרה בתל אביב, שתקשורת הפייק מספרת מבוקר עד ערב מאז התקרית, שזו הייתה מחאה שקטה ולא מאיימת. אתם רואים את התמונות, הנה זווית חדשה של הסיפור האמיתי, הדמוקרטיה קווים לדמותה. כך נאלצת אשת ראש הממשלה לצאת למכונית, תראו את טבעת ההבטחה, תראו את האווירה מסביב, תראו את הטירוף. עכשיו תבינו למה שרה נתניהו אמרה את מה שאמרה כאן לפני שלושה ימים. ואני אמרתי לעצמי, וזה היה ממש דיבור פנימי שלי אל עצמי, אמרתי לעצמי, ומאוד בשלווה, אמרתי, אם הם פורצים את הדלת הזכוכית הזאת, אין לי שום ספק שהם הורגים אותי. כן, עכשיו שימו בצד את הסטנדרט הכפול שנקבע כאן חדש עם כניסתו של נפתלי בנט ללשכת ראש הממשלה. אני מניח שנוכח התמונות האלה מתל אביב, שלא באשמתכם, הפסקתם לשכוח. הנה תזכורת. יש כאן הזדמנות לבוא ולהגיד שב-2021, בואו נרד מהסיפור הזה של רעיית ראש ממשלה, רעיית נשיא. כן, הגיע הזמן לעזוב את רעיית ראש הממשלה, אבל זו רק אמת לשתה, וכמובן תלוי מי ראש הממשלה ומי רעייתו. והרי כאן הכל זה לא רק המחאה, זה רק לא ביבי וכל האמצעים קשרים. איך אני יודע? הנה, אפרופו נשות ראש ממשלה, תשמעו בעצמכם את המשפט הבא, שמשום מה לא זכה לווליום גבוה או גינויים מקיר אל קיר. אני רוצה שההפגנה תסלים, אני רוצה לייצר כוח נגדי מול מה שקורה, מה שעושים אנשים שמחזיקים עכשיו את הכוח במושכות. כן, עכשיו תרשו לי להזכיר לכם, אפרופו מוסר כפול, תראו כמה זה שקוף, כמה שהפוזיציה פה מנהלת את כל האירוע. אתם זוכרים איזו סערה קמה כאן, איזו דרמה, סביב שאלה שהופנתה, שאלה, לאשת ראש הממשלה לשעבר, ליהי לפיד, תזכורת. אבל את יודעת, מדברים על לפני זה, נונמם, שריון, התקף אסתמה, כן, הבנתם איך זה עובד? לפריבילגים, אבירי הדמוקרטיה, השוליים הקיצוניים, הרחבים מדי של המחאה נגד הרפורמה, בראשות פירומנים חסרי אחריות, כמו ברק ואולמרט וחולדאי ויעלון וחודק ושוט, המתוסכלים והקנאים בכל מובן, להם מותר הכל, גם כליאת שווא של אשת ראש ממשלה, גם חסימות כבישים, גם עצירת רכבות, גם הסתה על סטרואידים וקריאות למרי וסירוב פקודה. אבל אנחנו לא מתפעלים. איך אמר גדי טאוב? אלה פרפורי הגסיסה של האליטה, ולכן הדמוקרטיה חייבת לנצח, ורוב מכריע של הציבור מבין את זה ותומך בזה. מגי. ועכשיו לסיים.